חבריי ורבותיי, <שיאור> אנחנו נמצאים בפרשיות של אברהם אבינו מים, מים מהברז רגיל אנחנו נמצאים בפרשיות של אברהם אבינו ש... איך זה? תסתכל, זה מקליט? <תה Case> <açık> אנחנו נמצאים בפרשיות של אברהם אבינו שרואים כמה אברהם אבינו החדיר אמונה בעם ישראל, וכמו שידוע, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם, ומצד שני אנחנו רואים מה שקרה עם לוט, שנמשך לחומריות, תודה רבה, נמשך לחומריות, ומה שקרה שם בסדום, שכמו שידוע, זה היה הפך החסד, כמו שכתוב בנביא, אני ואביון לא היה אכפת להם ממנו. אצל, כי מי שהולך עם אמונה, אצל אברהם אבינו זה היה אמונה, מוריי ורבותיי. אז מי שיש לו אמונה, הוא בוטח בהשם, גם אם הוא רואה שחסר לו משהו בחיים. כן, אני מדבר לעצמי כמובן, אני תמיד רגיל לומר, ובאמת זה ככה, משתדל. מי שיש לו אמונה... אז הוא יכול להרגיש שמה שהשני עושה, לא עושה לרעתו. אבל להפך, מי שאין לו אמונה, חושב שרק הוא מגיע לו, רק כוחי ועוצם ידי. כל דבר הוא חושב שהוא והוא. דבר ראשון, צריך ביטחון בהשם. אמונה הולך עם ביטחון, מוריי ורבותיי. שאדם בוטח בהשם ויודע שהכל מת השם, כל דבר. איך כתוב בפסוק, מפי העליון לא תצא הרעות, מפי העליון, הכל מפי העליון, הכל בידי שמיים. יש, כתוב ככה, אבטח, <coughs> יש אומרים את זה בהבדלה גם כן, הנה אל ישועתי אבטח ולא אפחת כי עוזי בזמרתי ה' ואהי לי לישועה. אומרים בעלי המוסר כך, אדם, יש אחד אבטח, אבל הוא בוטח עם חוכמה, הוא לא בוטח ככה ב... בתמימות בהשם, אלא הוא בוטח בהשם, אבל הוא עושה כל מיני השתדלויות שלו. כמובן שלפעמים יש צריך השתדלות, כמו שהמסעד לשרים כותב, שההשתדלות זה רק בשביל שאדם ירגיש שהוא עושה משהו, אבל זה לא המועיל. המועיל זה הכל בידי שמיים. אבל כאשר אדם שבוטח בהשם נמצא נגיד באיזה מקום, או חושב משהו מסוים, בוטח בהשם איך זה יסתדר לו, אז הוא... הוא מחפש חוכמות גם כן, הוא אומר כן אני בוטח בהשם אבל גם ככה וגם ככה. הוא אומר אם אתה אבטח עם המילים חוכמה ביחד, הוא בוטח עם חוכמה, תעשו חשבון מוריי ורבותיי אבטח וחוכמה ביחד עם חוכמה, זה יוצא גימטריה אפחת, זה יוצא 93, תעשו חשבון אבטח ואחר כך חוכמה אם הוא עושה את זה עם חוכמה, אז אם אתה מחבר את המילים מבטח וחוכמה ביחד, יוצא תשעים ושלוש. זה יוצא מניין אפחד. גם כן, אפחד זה תשעים ושלוש. שמעתי מהרב, המגיד הגדול, הרב מלך מידרמן שליטה, הוא אמר, שאם אתה פותח מה עם חוכמה, שזה גימטריית תשעים ושלוש, אז זה יוצא אפחד. למעשה אתה פוחד. אין לך ביטחון. אבל אבטח בלי חוכמה. כמו שבאברהם אבינו הזכרנו שבוע שעבר, והאמין בהשם יחשב אל הצדקה, והאמין בלי יוד. האמין בהשם, אומר בני ססחר, שהיה מהאדמו"רים הקדמונים, לפני מאה שנה בערך, מאה חמישים שנה, הוא אומר שהאמין בלי יוד. למה יוד? בר יוכל להיות חוכמה. תדעו מה, יוד זה חוכמה. אדם מאמין בהשם בלי יוד, בלי חוכמות. כמובן שהכל מיוד של... ייעוד של הקדוש ברוך הוא, ייעוד של יהודי, זה ודאי, אבל כמו שאומרים, בלי חוכמות, לפתוח בהשם בלי חוכמות. אז אדם שבוטח בלי חוכמות, אז הוא לא מקנא בשני, הוא לא חושב שהשני לרא, עושה לרעתו. זה היה המושג של אברהם אבינו, לכן אברהם אבינו הגיע למה שהגיע, ולא תגיע למה שהגיע. אתם יודעים מוריי ורבותיי, שהיום היה הפטירה של החזון איש. ט"ו חשוון. בשנת כמדומני תשי"ד, החזוניש נפטר. זה תשי"ד, זה היה כמדומני שזה היה בשבת, והלווייתו של גדול הדור הזה, מופת הדור, החזוניש, היה מוצאי שבת כמדומני. החזוניש, נגיד משהו בשמו, שזה נוגע גם כן לאמונה שהזכרנו, ולבן אדם לחברו, שזה גם עם אמונה כמו שהזכרנו, שאם אדם יודע שיש לו אמונה, ולא יודע מה שהשם עושה לו אז גם אם השני עושה משהו שנראה לו, שזה מפריע לו, זה לא מפריע לו באמת. למה? כי הכל מאת השם. השם דואג לכהן, כמו שידוע, אין אחד נוגע במה שמוכן לחברו. חתונאי באמונה וביטחון בפרק ב', באות ה', הוא כותב ככה, אדם שיש לו אמונה, מתי זה מתבטא? מתי רואים את האמונה? אדם אומר יש לו אמונה, או שהוא עובד על האמונה. מתי זה מתבטא? אומר החזון איש, בספר אמונה וביטחון בפרק ב' אות ה', הוא אומר, כשאחד פתח לידו חנות. ואתם יודעים, אחד שפותח מולך חנות, אז זה מאוד קשה לך, אתה הרווחת, אתה, אתה... יש הרבה כאלה שאני לא יודע, עושים דין תורה על זה, או כל מיני דברים, לא יודע. יש לזה בהלכה כל מיני גדרים. ועל כל פנים... אדם פותח חנות לידך, אתה מתחיל לחשוב מה הוא ייקח לי את הכסף, ככה אני הרווחתי, ככה וככה אני מרוויח לחודש ועכשיו הוא פותח, אז הפרנסה שלי תרד, אומר לך, אדוני, זה חיסרון באמונה. גם אם ראה הוא קחה לשון שלו, פותח מולו, הוא יודע שהכל מהקדוש ברוך הוא. ממתי? מראש שנה. כל אחד ואחד מזונותיו של אדם, כמו שחז"ל אומרים, קצובים לו, מראש שנה עד ראש שנה. אז אם אדם יודע ככה, זה נקרא אמונה. אז מה שהשני עושה, אז זה לא צריך להפריע לו. אם חס ושלום זה מפריע לו, אז זה חיסרון באמונה. מה זה דרגה, צריך לעבוד על זה. זה ניסיון. שאדם בפרט יש לו איזה חנות ככה שהוא מרוויח, אני יודע, חנות צעצועים מיוחדת, או איזה חנות מסוימת, יכול להיות חנות ספרים, או שהולך לא מאוד, או, ש... או כל מיני דברים הדומים לזה. לא חסר דוגמאות, או מכולת, או כל... כל מיני דברים. חנות נעליים, חנות חולצות, לא משנה, בשביל בגדים. אני יודע של ריהוט, אדם תמיד יכול לחשוב שההוא מזיק לו, שזה פותח מולו. הוא אומר לך, החזון איש לא, אדר רבה. זה נקרא אמונה. אמונה שרואה, אתה רואה שרעהו, חברו פותח לידך, ואתה לא מתלונן, אתה יודע, הכל, הכל מראש שנה. איפה רואים את זה במעשה, היה מעשה רב עם החזון איש בדבר הזה, מה שהוא אומר? של החזון איש זה היה נאה דורש ונאה מקיים. היה לו תלמיד, שקראו לו הרב שלמה כהן, הוא נדמה לי גם כן אחד מאלה שהשתדל להקים, יש כולל גדול בבני ברק, ב... אני חושב שזה ברחוב ברטנורה שם, אני חושב, כולל ב... גדול בבני ברק, או ליד רחוב ברטנורה, אני חושב שזה רחוב ההרי נקרא, נדמה לי ככה, כל פנים, כהן חזון איש זה כהן גדול מאוד בבני ברק, אז אחד מאלה שפעלו בזה נדמה לי שהיה הרב שלמה כהן. רבי שלמה כהן הזה, בלוויה שלו, כשהוא נפטר, החזוניש יצא מביתו והיה שם משהו נדיר. הוא היה יוצא לפעמים ללוויות של אלה שהיו מקורבים אליו, אבל הזמן של החזוניש היה מאוד יקר, או לאיזה אדם גדול מסוים, או, לבע, או למישהו בעל חסד מסוים, אבל החזוניש עשה דבר נדיר באותה לוויה של הרבי שלמה כהן הזה, שלא לא, לא ראו את זה כמעט. הוא הלך... אחרי המיטה, עד סתימת הגולל, הגולל. עד שגמרו לזרור, לשים את האפר על הנפטר, רבי שלמה כהן, עד אז הוא נשאר. <coughs> שאלו אותו, המקורבים של החזוני, שאלו אותו מה קרה? למה פה החזוני, הזמן שלו מאוד היה יקר של הלימוד שלו. מה קרה, ש... הוא מבטל רגע החזוני, אז מה קרה שהוא הלך עד סתימת הגולל, עד ש... עד ש... הרבה זמן זה, עד שעשו טהרה, ועד שעושים את המת כראוי, לפי הכבוד הראוי לו, כמו, יש מנהג ירושלים בכל המקומות. בדרך כלל כל המקומות הולכים ממנהג ירושלים בדברים הללו. איך לעשות את התכריכים, את כל הצורות. אז זה, הדברים האלה, זה רק חכמי ישראל, הם שהחדירו את הדבר הזה, ילמדו אותנו. על כל פנים, שאלו אותו, מה הוא נשאר כל כך הרבה זמן? זה, זה נדיר. אז אמרתי, שמעו, הבן אדם הזה, היה לו דבר של אמונה מיוחדת, ובזה היה לו, מתוך זה היה לו בן אדם לחברו מיוחד. מזה התפעלתי מאוד, אמרתי, אדם כזה, צריכים ללוות אותו, זה זכות ללוות אותו עד סימת הגולל, מה היה? רבי שלמה כהן, היה לו חנות. היה לו איזה חנות מסוימת, ואחד פתח מולו גם חנות כזאתי. ורבי שלמה כהן, כשהוא פתח את החנות מולו, אז מה בן אדם עושה? טוב, גם אם הוא פתח מולו, ואני יודע, לפי ההלכה מותר, או, או כשהוא לא יכול להגיד שכלום, בסדר, הוא, הוא לפחות שותק, אבל בלב הוא מרגיש קצת מפריע לו, כל שכן שהוא לא הולך לעזור לו. רבי שלמה כהן הלך לבעל החנות, ועזר לו בכל מיני צורות איך להרוויח. לא רק שהוא שתק, שזו מעלה גדולה, שאחד פותח חנות של... חנות מולך, מאותו סוג שלך, שזה קשה, ואתה שותק, זה גם דרגה גבוהה, אלא הוא הלך לעזור לו. וכל מיני דברים שהוא כבר ידע, טכניקות שההוא לא ידע, הלך לעזור לו איך מרוויחים. אז euh, הבני בית שלו, של רבי שלמה כהן, שאלו אותו, את רבי שלמה כהן, כמה פעמים, טוב, שאתה שותק אנחנו מבינים, אתה בעל מידות מיוחד. אבל עד כדי כך שאתה הולך לעזור לו, גם זה דבר גדול, אבל לעזור לו בצורה כזאתי שאתה טכניקות, הסודות שלך, בדרך כלל אתם יודעים, אדם לא מגלה את הסודות שלו בטכניקות, מה שהוא עושה בחנות, כי כל אחד ואחד, יש לו, כמו שאומרים, זכות יוצרים זה נקרא, תראו בספרים, כל הזכויות שמורות, אני יודע, יש היום כל מיני, עושים כל מיני טעמים, אני יודע, קוקה קולה, או כל מיני דברים כאלה, אז כל אחד יש לו את הזכות יוצרים, טכניקות, מה, מה מה הוא עושה ב, בדברים האלה? כמובן שהכל באישור, אבל, אני יודע, אישור משרד הבריאות, או כל מיני דברים כאלה, אבל כל אחד יש לו את הטכניקות שלו. אז אם ככה, מה, מה אתה, מה, כשאלו אותו בני בית של רב שלמה קרן, מה אתה הולך עד כדי כך לעזור לו בטכניקות, ברגע שאתה מביא לו את הטכניקות שלך? אז כשאתה שותק אנחנו מבינים, כשאתה עוזר לו, גם אנחנו עוד או מבינים, שזה קשה להבין, אבל אנחנו עוד, עוד מבינים, אבל עד כדי כך את הטכניקות שלך אתה נותן לו, הפרנסה שלך תרד, כי הוא ירוויח עכשיו יותר או שלפחות אה, הפרנסה שלך תירד קצת, כי לפחות, כי עכשיו הוא מתחלק איתך. אז אמרנו, תדעו לכם. מזונותיו של אדם קצובים לו מראש שנה עד ראש שנה. אדרבה, אני שמח, הוא אמר, שהוא בא לה, לפתוח חנות מולי, מאותו סוג שלי. למה? כי עכשיו תהיה לי עבודה יותר קלה. ככה אני צריך למכור ולעשות כל מיני, מה שהוא עשה שם. הוא אמר, אני עושה ועושה. אני, לא, הרבה, אני לומד, אבל אני, כל מה שאני בחנות אני לא יכול ללמוד. ברגע עכשיו שיבוא אליי פחות לקוחות, אז אני יכול ללמוד, יש הרבה כאלה, אתם יודעים, אני הכרתי יהודים כאלה, שהיו בחנות, לומדים. אני הכרתי בתל אביב, בחום הקונגרס היה, באזור הדרום שם, ליד התחנה המרכזית הישנה בתל אביב, היה אחד קראו לו רבי יעקב חנניה. יש לו בנים גדולי תורה, הוא היה צדיק, צדיק יסוד עולם, היה מוכר ספרים. עכשיו, כשהייתי, כמה פעמים הייתי שמה, להבדיל מלכיים ולכיים, היה חבר טוב של מורבי אבי עליו השלום. אב גם בתל אביב, היה איש צדיק מאוד, שאוהב תלמידי חכמים. והיה, היה, גם מור אבי אמר היה עובד, אבל היה איך לישורי תורה. ממש, ב, אני זוכר בתור ילד שהייתי רואה את זה, הייתי לוקח מזה, כמו שאומרים, חשק לתורה, כי רואים שהאבא רץ לתורה. הייתי ילד, קטן, אבל אתה רואה שהאבא רץ לתורה, אוהב תלמידי חכמים, מור אבי עליו השלום, אב כל אחד שהיה רואה אברך שלומד תורה, היה, כמו שאומרים, מצדיע לפניו. אז הייתי רואה איזה, הייתי אומר, איך ככה אהבת תורה יהיה, זה חודר. כל דבר שאדם עושה, תדעו לכם, זה חודר בילדים. כל דבר שאדם עושה. כמו שנראה תכף בפרשה, דוגמאות מסוים מאוד עם אברהם ויצחק, לוד ואברהם, תכף נראה. על כל פנים, אז רבי יעקב חנניה הזה, אני זוכר שהייתי ב... לפעמים בא אליו ב... לקנות איזה ספר או משהו, שמורבי היה... עליו השלום היה שולח אותי לעבדי ולחיים ולחיים, הייתי רואה אותו יושב ולומד. ממש קורא זוהר, קורא ספרים אחרים, או גמרא, או משנה, או תהילים. יש גם כאלה בעלי מקולות, תראו הרבה. כשה או, או כאלה שיש להם חנויות של רהיטים, ושאין קונים. לא כל הזמן, כל הזמן יש קונים. אדם לומד ביני וביני, ותדעו לכם, זה בדוק ומנוסה. אחד שלומד ביני וביני, לא משנה מה, תהילים, או משניות, או קצת גמרא, או חוק לישראל. לפעמים הוא יראה, נגיד לא היה לו כמה, כמה זמן, כמה שעות לקוחות, הוא למד קצת. וכמובן שאדם צריך לאכול גם כן בזמן שהוא צריך לאכול. אבל יראה אחר כך שיבוא איזה קונה אחד שיקנה כנגד כמה דברים. למה? כי יש ברכה. אדם שלומד, הוא מתפלל, תהילים וכדומה, יש לו ברכה מיוחדת. אז האדם צריך לדעת שאם אדם יודע שהביטחון מאת השם, אז אף פעם הוא לא יפסיד. בידוע שאלה שיש להם אמונה וביטחון בהשם, תפילותיהם מתקבלות. היה גם כן היום, ההילולה גם כן, יש עור צד היום של צדיק גדול שלא הרבה הכירו אותו, קראו לו הרב לאון, הרב יהודה לאון פטילון, היה בתל אביב, בשכונות הדרום, בשכונת שבזי, בשכונה של התימנים שמה, שמה בתל אביב. אז זה... לא רחוק מכל בו שלום שמה, יש מקום כל בו שלום, מעזה היום יש בניינים יותר גבוהים, אבל זה היה בניין גבוה, 32 קומות, אז לא רחוק משמה, עוד לפני שנבנה כל בו שלום, היה גר שם הרב ליאון יהודה פרטילון, היה תפילותיו היו מיוחדות, הוא קבור פה בירושלים בסנהדריה. היום היינו שמה, לעבדם וחיים, לחיים לחיים, הייתי רואה ציבור גדול, בא לשם להתפלל, איפה הולכים להתפלל? בקבר של הצדיק, שהצדיק יעמוד בתפילה, הוא היה בעל אמונה גדול ובעל תפילה גדול, היהודי הזה. אני הייתי שם הפעם בקבר, באחד השנים, גם כן נתפר בט"ו חשוון, הוא אומר, זכותי הגן עלינו. אז הוא אומר שהיה ככה, היה שם בא מישהו מסוים והוא סיפר שהייתה אישה עגונה, שהייתה עגונה בערך 12 שנה. מה זה עגונה? אתם יודעים שבעלה לא מצאו אותו. שם היה עגונה שבעלה ברח מהבית. ונסע לחוץ לארץ כל מיני מקומות, בבתי דין חיפשו אותו ולא מצאו אותו. הייתה 12 שנה עגונה. יום אחד אמרו לה שיש פה קבר בסנהדריה של הרב לאון יהודה פטילון בן שרה, זכותו יגן עלינו, וימליץ לו בעדינו, היום היה יורצת שלו, אז uh, באו לזה. היא באה לקבר שלו, מישהו אמר לה שכדאי לבוא לקבר להתפלל, היא באה לשם, היא אומרת, התפללה שם בדמעות, בבכיות, זאת אומרת, אתם לא תאמינו, אחרי כמה ימים מצאו את הבעל והיא קיבלה גט. יש עגונה גם מושג כזה, שבעלה בורח, לא? יש עגונה שבעלה נעלם, כמו מלחמה וכדומה, ויש ומת... התירים של עגונות לפי ההלכה, אם אפשר. זאת אומרת שהאנשים הללו, ב... היו כאלה גבוהים שאנחנו לא, לא מבינים. כל פעמים נחזור לענייננו. אני אומר, כל פעם שאמרנו, אדם צריך לדעת שהכל בא מכוח האמונה. אז עוד פעם, כמו שהזכרנו, לוט נמשך לחומריות. אומנם הוא זכה לגדול אצל אברהם אבינו, הוא יכל להיות הממשיך של אברהם אבינו, חוץ מיצחק אבינו, הוא יכל להיות גם כן כמו אליעזר, שדולה ומשקה, הוא גם יכל להיות. אלא מה? נמשך לחומריות, אבל בכל אופן... כשאדם נמצא מישהו, אצל מישהו מסוים, כמה שהוא התרחק, מה שהוא קיבל ממנו. הנה רואים אצל לוט, שבאו אחר כך המלאכים לסדום, אל הלוט הכניס אותם ומסר נפש עליהם, ורצו להרוג, להרוג אותו, היה מוכן, למה? למה הוא מסר נפש על האורחים? כי בכל אופן הוא גדל אצל אברהם אבינו, אז הוא למד, ככה רש"י אומר, שלמד מאברהם אבינו, או הקדוש אומר, למד מאברהם אבינו הכנסת אורחים, אז הוא גם כן... למד את זה וקיים את הדבר הזה. אבל אם הוא לא רואה את זה אצל אברהם, אז הוא לא מדבר. גם, גם, גם כמה שהוא התרחק, בדרך כלל אנחנו, יש הרבה יהודים שהם התרחקו, אם זה מהשואה, מכל מיני מקרים שהיה, או יהודים שהיום... אין, מה זה מושג חילוני? אין יהודי מושג של חילוני. הוא מסכן, זה כמו שאומרים, חילוני זה בלשון חלון. יש לו חלון, כן? והחלון מפריד בינו... לבין אבותיו, כמו שאומרים, אבל הוא למעשה, מהחלון הוא רואה את אבותיו. רק כמו שאומרים, יש לזה מחיצה, הוא לא... קשה לו, החומריות, כמו אצל לוט, החומריות מושכת אותו, הניסיונות שיש מושכים אותו, יש אצל הרע כמובן, אבל בדרך כלל, כל יהודי באשר הוא שם, בתוך תוכו יש לו איזה זיק מסוים, ניצוץ מסוים, הנה עכשיו מדברים על בתי כנסת, לפתוח אותם, לא לפתוח אותם, עכשיו פותחים בעשרה. אני יודע, לפי הכללים, כל אחד, אני אומר, כן, לפי, ה... לפי הכללים ש... שצריך, כמובן, לשמור על הבריאות, כמו שאומרים חכמי ישראל. אבל ידוע שבית הכנסת זה נחלת כולם, גם יהודים רחוקים, מסורתיים, לא חייב להיות דווקא יהודי חרדי, אלא גם יהודים רחוקים, שנראים רחוקים, תראו, הולכים לבית הכנסת. יש אחד באים בשבת, יש כאלה באים ב... להתפלל, יש... יש קבוע, זה רואה עם קבוע. אתם יודעים את האחד, אחד לובש כיפה פתאום, שואלים אותו מי מת? <laughs> צריכים לצערנו, צריכים, הכיפה מהמראה רק מי שמת, אבל לצערנו יש כאלה יהודים של מה קרה, אפילו, למה אני אומר את זה? שאפילו היהודי הרחוק, יש לו לב מיוחד, מבחינת השלום, אבא שלו נפטר, או אבא שלו נפטרה, או מישהו מהמשפחה, כן? אפילו, כמובן, שהורים שיהיו מבוגרים, שיזכו לאריכות ימים כולם, אז אני אומר, כולם יזכו, כמו שאומרים, להיפטר בגיל... מבוגר, אני יודע מה, מה שתקראו לזה, הכל פעמים אחרי גיל 80, 80, 90, אדרבה, אם מישהו זוכר יותר, אדרבה, אז הוא אומר, הם באים לבית הכנסת. אז תראו עם אנשים, באים לבית הכנסת, מתפללים, מבקשים להגיד קדיש, יש כאלה לא יודעים כל כך, אז מסבירים להם. יש טעם מיוחד, אין מה לדבר בשבתות, שיש איזו שמחה מסוימת, לקרובים אז באים. יהודי תמיד, הרצון שלו, להתקרב. אז כמו שאמרתי, חילונית זה בלשון חלון. זה רק חלון מפריד בינו לבין אבותיו, אבל כמו שאמרתי, לוט ראה אצל אברהם, כל אחד גם כן ראה אצל אבותיו. אין, זה ידוע. שיהיה מי שיהיה. כל אחד, אם תבדקו טוב, היה לו איזה, אם לא אבא שלו, אז סבא שלו. אם לא הסבא, אז אבא שלו. אבל בדרך כלל הסבא זה היה ככה. הסבא הלך לבית הכנסת, הסבתא כיסתה את הראש, הם, היה להם גם נימוסים. כל אחד, תבדקו גם כן אצל שרים וחברי כנסת שנראים כל חיים, כל ה... הגובה שלהם שמדברים כך, מדברים כך, תראו שיש להם שורשים מיוחדים. פעם שמעתי שאמר מישהו, היה אחד, קראו לרב אברהם רביץ. הוא היה חבר כנסת מטעם אגודת ישראל בזמנו, אז פעם הוא אמר באיזה עצרת, הוא אמר לשוטרים כזה דבר, הוא אומר, אתם למעשה יהודים כמונו. אז לפעמים אני יודע, היה מקרים שמכים או משהו כזה השוטרים, הוא אמר, לפחות אם אתם מכים... יהודים תקעו כמו שהם עקים אח, שאח מכה אח, זה לא יצא לו מכה חזקה, זה מציאות. כי כמה, כמה שוטרים הם מסכנים, הם לא אשמים, הם לא רוצים באמת חלילה, יש להם לב טוב, אבל אתם יודעים, הפרנסה שלהם, ומטילים עליהם כל מיני מטלות, אבל למעשה כל אחד ואחד בתוכו, הנה עכשיו לא מזמן היה הפטירה של מורנו ורבנו עטר את ראשנו הרב עובדיה יוסיף. אז ביורצל, אז למעשה בהילולה, עד בערך עשר בלילה נתנו להיכנס, רגיל פה בסנהדריה, כוונה עם קבוצות, אבל אחר כך היה כבר עומס גדול, אז לא נתנו להיכנס, אבל אחר כך אני הגעתי לעבדים לחיים לחיים, הגעתי באחד בלילה, באחד, אחד ואחד בלילה, אז כבר היה ציבור פחות, אז אחת וחצי בלילה זה היה, שתיים, אז הם כבר נתנו להיכנס חמישה, חמישה, עשרה, עשרה. אז הייתם אומרים, אמרתי לשוטרים, תראו מה זה, אדם כזה גדול, ותראו כמה באים. איך אתם מסבירים את זה? כמו מגנט. הם אמרו, זה נכון. הם בעצמם, תדעו לכם, אמרו תהילים. כמה שהם שמרו, והכול, אנשי ביטחון, אנשי זה, אבל הם בעצמם יודעים את האמת. הם יודעים של איך אמר הרב לאו, הרב ישראל מאיר לאו, שהיה רב ראשי לישראל, אז הוא אמר דבר יפה בלוויה של מורנו רבנו הרב עובדיה. זצ"ל, הוא אמר, פה זה הפגנה, זה מוקלט. הוא אמר, פה רואים מה זה הפגנה של כבוד התורה. למי חולקים כבוד? למי כל, ה כל הקרוב למיליון איש באים, הוא אמר, למי באו? למי? לאחד שלמד תורה, לאחד שהזיעה לתורה, לאחד שהרביץ תורה ברבים. לזה, לזה חולקים, זה כבוד התורה, לזה חולקים כבוד, זה ידוע, מי שלומד תורה, מי שמלמד תורה. בפרט בעוצמה כזאת, אין תחליף. יש לנו בדורנו הרב חיים קנייבסקי. מה, מה, מה זה גדול בתורה? תראו, מי שבא אליו יוצא שמח. נראה לי מלחמת המפרץ שהיה בתשנ"א. היו אנשים ככה עם הלאטום, לא לאטום, וכמובן שאטמו. היה פחד גדול עם הטילים שמה של אותו רשע מרושע, עם אח שמו בזכרו סאדם חוסיין, כן, וזה, וכל ה... לא ידעו פה, אתם יודעים, פה לא ידעו מה לעשות. במדינה שלנו. מספרים שהיה פה איזה אחד מה... לא יודע מי זה היה, אחד מהשרים, יודע, אמר רק אם הוא יעשה משהו, אני יודע, סדאב חוסיין, מיד אנחנו, המטוסים שלנו ילכו לשם. פתאום הייתה צפירה, <laughs> אומרים ש... אני לא יודע, ככה אומרים שהוא מיד ככה ברח, מיד לזה, באמצע הנאום, הוא ברח לאיזה מקלט, בשביל שלא יהיה. מה קרה? דיברת עכשיו ש... ככה, רק המטוסים שלנו יעשו כך וכך, כוחי ועוצים ידי. הוא כולם ראו במלחמת המפרץ שאין מה לעשות. רק הקדוש ברוך הוא היה. אז היו באים לרב חיים קניאבסקי, מי שהיה הולך בא אליו, יוצא ממנו שמח. הוא נדמה לי שבזמנו לא אמר שלא... הוא... הוא לא אטם את הבית שלו. הוא אמר, ש... אז הוא אמר שבבני ברק לא יקרה כלום, וכך הוא אמר, כל מקום שיש תורה, הוא אמר, לא יקרה שום דבר. מקום שיש תורה, יש כוח, זכות התורה. כל פעם נחזור לעניינו, מוריי ורבותיי. כשאדם יודע שהוא הולך עם אמונה, וידוע שאמונה באה מכוח המצוות, מכוח התורה, כמו שאומר דוד המלך, כל מצוותיך אמונה. כשאדם עושה מצווה, זה מחדיר בו אמונה. אז ממילא אדם, אז כמו שהזכרנו קודם, כשאדם מתחנך מהשני, זה גם בין אדם לחברו. יש לך דוגמה לבן. הרבה ילדים אחר כך שהם גודלים, יש להם טענות בתוכם על ההורים, למה לא חינכתם אותנו? למה לא הראיתם לנו את הדרך הנכונה? כמובן צריך בצורה טובה, בצורה רגועה, בצורה שמחה, לא חלילה בכעס וכדומה. דברי חכמים בנחת נשמעים. אבל אותו דבר אומרים על יצחק אבינו, תראו ניסיון של העקידה שרואים בפרשה. אצל מי, אצל, מה התורה מזכירה על ניסיון? אברהם. אברהם, עקד את יצחק, זכות העקידה, כמובן שהיה עקידת יצחק, אבל התורה מדגישה, והאלוקים ניסה את אברהם, זה אחד מהניסיונות. מה עם יצחק? יצחק גם זה היה דבר גדול, שהוא מסר את עצמו לעקדה, ודאי זה היה דבר גדול. אבל אומרים בספרים...